מדינת ישראל היא סיפור הצלחה אמיתי, סיפור של חזון, כישרון, מסירות והישגים יוצאי דופן. הזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. רוח החופש של המדינה החדשה אפשרה ליזמות הישראלית לפרוח ולשגשג. בנק הפועלים היה שותף בצמיחתה וביסוסה של הכלכלה הישראלית. במהלך 90 השנים מיום הקמתו, הבנק מהווה גורם מרכזי בבנייתה ובפיתוחה של ישראל. החטיבה העסקית שלנו מלווה את החברות הגדולות במשק לצמיחה והתרחבות. בכל אחד מהמהלכים שלנו תמיד יש אלמנט של סיכון, והבנק צריך את אותו חזון של בנייה. מלווים אותנו אנשים שבאמת מאמינים שזו הדרך הנכונה לעשות עסקים במדינה שלנו. יחד, מתוך שותפות עסקית המבוססת על מובילות מקצועית, יציבות וגמישות, אנחנו יוצרים את העתיד העסקי של ישראל. You are first bank of choice. forever for any business that we do in Israel. החטיבה הבינלאומית משרתת את לקוחותיה בתחומי הבנקאות הפרטית והעסקית. כארגון פיננסי גלובלי, אנו פועלים במוקדים המרכזיים, ניו יורק, שוויץ, לונדון וברחבי העולם. כבנק פורץ דרך וחדשני, שמתמקד בתכנון אסטרטגי לטווח הארוך, בנק הפועלים מהווה מנוע צמיחה כלכלי משמעותי. אנחנו מחויבים ללקוחותינו. צמיחתם והצלחתם היא גם שלנו. Banks are banks, but they're run by human beings. And Yair Savosi and Sion Kenan were more partners really than bankers. אנו מאמינים באחריות חברתית. כבנק המוביל בישראל, אנו רואים את עצמנו מחויבים כלפי הקהילה. בין שאר פעולותיו, הבנק גם לקח על עצמו את האחריות בקידום החינוך בקרב הילדים והנוער, ופועל לעידוד הקריאה כבר מגיל צעיר. אנחנו מאמינים שבנקאות מתחילה לפני הכל באנשים. For a long time, in many years, the bank and the Israel Philharmonic have been in tandem, flying in this incredible space together. We have the same ideals, and the bank is invaluable. כמובילים בכלכלה הישראלית, יש לנו משימה חשובה, להשפיע לטובה על הסובבים אותנו, תוך מתן דוגמה אישית למען שינוי חברתי, כלכלי, סביבתי ומוסרי. אנו מאמינים באחריות חברתית. כבנק המוביל בישראל, אנו רואים את עצמנו מחויבים כלפי הקהילה. אני מאמינה בחירות פיננסית. לספק ללקוחות את הידע והכלים הנחוצים להעצמה עצמית וקבלת החלטות נכונות, בדרך להשגת עצמאות כלכלית. כחלק מחזון הבנק, אנו פועלים ונותנים כלים וידע להתנהלות פיננסית נכונה, תוך דגש על חינוך פיננסי כבר מגיל צעיר ולאורך שלבי החיים. השילוב של כל המרכיבים הללו הופך אותנו לבנק המוביל בישראל. בנק הפועלים. להיות ראשון זה מחייב.